טוב, אז מה קורה ארבוזים? אנחנו בסרטון חדש. כן, זה סרטון חדש שלנו. ואני פותח אתכם תיבות מתות. אז בואו נראה מה יצא. טוב, יצא לנו דברים. בואו נחכה קצת עד שיצא לנו משהו טוב. וואו, פייפר. אוקיי, רק דיברתי ויצא לנו משהו טוב. אז מה? ברוק? 9 זוהר? ברלי? וואו, זה כזה מטורף. כן, אני יודע שהם נדקו. נו, מי שרוצה, יש פה בתיאור את זה ללינק. כנסו לערוץ שלי ארבוז, ואז אתם תוכלו להכין את זה. זה לא ברוסטר אמיתי. יש לי 10,000 ג'יימס. ספייק! בואו חברים, ספייק. חברים, צריך לעצור את הסרטון.